במקום הקדוש הזה, במעמד מרנן הרבנים הראשיים לישראל, שגריר ארצות הברית, מר דיוויד פרידמן, ראש עיריית ירושלים, מר משה לאון, נעשה מי שברך לנשיא ארצות הברית, ונתפלל לרפואתו ולהצלחתו. מי שברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, משה, אהרון, דוד ושלמה, הוא ישלח רפואה לדונלן ג'ון בן פרד, בעבור שאנו מתפללים בעבורו. מסחר זה הקדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליו, להחלימו ולרפותו ולהחזיקו ולהחיותו, וישלח לו מהירה רפואה שלמה מן השמיים.